אומניפוד 5, אתם מחכים לעבור למערכת הלופ החדשה, כדאי שתראו עד הסוף. בגזרת הגודל, אותו דבר כמו דש. סנסורים, המערכת עובדת גם עם ליברה וגם עם דקסקופ. מה שחשוב לדעת, המערכת לא מתיימרת לתקן הלוחות, ולכן חשוב לדווח נכון פחמימות וגם שמפתח הפחמימות תהיה מעודכן. ועכשיו הדבר החשוב ביותר, שכדאי לדעת. בכל מערכת ללופ משתמש בערך TDI, Total Daily Insulin, שזה סך הכל האינסולין שהוא הזריק לכם ב-24 שעות האחרונות. זה העוגן. הלופ יכול לתת קצת יותר, הלופ יכול לתת קצת פחות, אבל זה מאוד חשוב. באומניפוד, שמחליפים פוד, המספר הזה עובר מהפוד הישן לפוד החדש, אבל לא ההיסטוריה. מה שאומר שבפועל, ב-24 שעות הראשונות של כל פוד, פוד החדש לא יודע לחשב את ה-TDI והוא מתבסס על ה-TDI הישן שהוא קיבל. ולכן, לפעמים תרגישו שהלופ עובד לא מספיק אגרסיבי, ולפעמים הוא ירגיש אגרסיבי מדי. אז מה אפשר לעשות? אז קודם כל לדעת שאם ביום הראשון של הפוד הוא מתנהג קצת מוזר, זה בגלל העניין הזה. ובשורה התחתונה, לכל מערכת יש נקודות חולשה. צריך להכיר אותם ולדעת איך להתמודד איתם. ליוויתי רבים עם כל סוגי מערכות לופ. אם אתם צריכים עזרה לייעוץ אישי והתאמת לופ לאורך החיים שלכם, תלחצו למטה ותקבעו פגישת ייעוץ.